לפני שנה וחצי, היה לנו פעילות עם הרכזת נוער, אמרנו לכתוב כל מיני דברים שהיינו רוצים לעשות השנה. אחד הדברים כתבנו מעיין. התחלה זה פחות התניע. היה רגע משבר שכבר חשבתי שאף אחד לא בא, זה לא מתקדם לשום מקום. ואז פתאום זה הצליח. זה סיפוק, סיפוק עצום. פתאום רואה שכל מה שעבדת עליו כל כך הרבה זמן, הכל פתאום מתיישן והופך למשהו גדול ונוכח. כאילו, אתה בונה את ארץ ישראל, ואת מרגיש שעשית פה משהו גדול, פתאום נקד על המפה.